בשורה התחתונה זה, אתה רוצה רק בשביל להרגיש טוב? אה? ולמה אתה רוצה, ובשביל מה אתה רוצה להרגיש טוב? ובשביל מה אתה רוצה להרגיש טוב? בשביל מה אתה רוצה להרגיש טוב? לא יכולה להיות לזה תשובה, כי אם עדיין אין טוב ורע, אז לא שואר משביל מה אתה רוצה להרגיש טוב. ושאתה כבר פה. זה בדיוק מה שדיברנו קודם, שזה לא יכול להיות. ולמה אתה רוצה שיהיה קיום? אם אין טוב ורע, גם לא שייך להגיד בשביל קיום. אם לא טוב ורע, גם לא אכפת לכם את הקיים או לא. אוקיי, בכל מקרה, מה שאני רוצה להגיד את זה דבר, אז אחת הדרכים בעצם לבדוק מה אתה יותר רוצה, מה אתה באמת רוצה, היא, על זה שאתה שואל את עצמך את השאלה הבאה, לו יצויר נגיד שהייתי מת מחר, הייתי רוצה את זה או לא? עכשיו, כשאתה שואל את עצמך, אם הייתי מת מחר, האם הייתי רוצה את זה? האם הייתי עושה את זה? השאלה הזאת, מה מהות השאלה? קודם כל זה עוזר לך לדעת, נגיד, אומרים לך, עכשיו אתה לא יודע, אני אעשה את זה או את זה, לא יודע מה בא לי לעשות הערב, מה לי את זה או את זה. אם היית מתמחה, מה היית עושה? את זה או את זה? יכול להיות שהיית מגלה שהיית עושה משהו שלישי בכלל. מה השכל שבדבר, בשאלה, עכשיו, קודם כל, כשאתה שואל את עצמך, אם הייתי מתמחה, מה הייתי רוצה, או מה הייתי עושה, נגיד שבן אדם, נגיד, נמצא בזוגיות, נניח, והוא אומר, אני לא יודע, להתגרש, או להשתמץ להישאר בקשר, נניח. או נגיד שבן אדם נמצא בעבודה, אומר, להתפטר או לא להתפטר. ואז הוא לא יודע מה הוא רוצה, הוא אומר, אני לא יודע מה אני רוצה. אתה יכול לשאול, תגיד לי, אם היית מת בעוד שבוע, מה היית עושה? יש לנו, אם אני מת בעוד שבוע, אני בטוח לא רוצה להיות פה. הוא מתפטר, עוזב את אשתו, עוזב את הכל, עוקב את השכר. נכון, זה לא מחויב. אם זה השבוע האחרון, הייתי נמצא עוד יותר בזוגיות, ואם זה עבודה שכיף לך, היית אומר, וגם הייתי כל השבוע עובד בזה. אם זה עבודה שכיף לך, הייתי אומר, וואלה, הייתי כל השבוע עובד בזה. גם. בשביל החוויה הטובה שהעבודה נותנת לך, לא מחויב ש... עכשיו, אני בא להגיד שכשאתה שואל את עצמך אם הייתי מת מחר, מה הייתי רוצה או מה הייתי עושה, זה בעצם עוזר לך להבין מה אתה באמת רוצה. עכשיו, למה? מה השכל שם בדבר? כי להגיד אם הייתי מת מחר מה הייתי רוצה, זה בעצם להגיד מה אני רוצה בשביל עכשיו ולא בשביל אחר כך. כל רצון... שכל, כל דבר אתה שכל. שימו לב, שימו לב. אתה רוצה משהו בשביל משהו. והמשהו הזה בשביל משהו, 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 ובסוף, בסוף, בסוף, הגענו לשום מקום. בסדר? שום מקום במובן הממשי, כאילו שום מקום, מה שאתה לא רוצה כלום בכלל. עכשיו, בתיאוריה, אם אתה רוצה משהו ופה התחנה הסופית, אז זה רצון מאוד חזק, כי הוא כבר ממלא לך את הרצון. אבל אם אתה רוצה משהו בשביל משהו, וזה בשביל משהו, וזה בשביל משהו, זה בשביל משהו, אז אתה אומר, אז גם מה שאני רוצה עכשיו, אני לא באמת רוצה אותו, כי זה בכלל בשביל איזה משהו רחוק. עכשיו, כשאתה שואל את עצמך, אם אני מת מחר, מה אני רוצה היום? זה בעצם להגיד איזה רצונות אני רוצה אותם יותר. לשאול, אם אני מת מחר, מה הייתי עושה היום? זה בעצם לבדוק מה אתה רוצה יותר. למה זה מה אתה רוצה יותר? כי זה באופן יחסי רצונות שאתה חושב שהתועלת שלהם היא לא רחוקה אלא קרובה. עכשיו, אם אומרים לך, אם אתה מת מחר, מה אתה לא רוצה היום? נגיד, או איזה נגיד רצונות נעלמים? זה הרצונות שבעצם אתה חושב שהתועלת שלהם היא מאוד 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 רחוקה. נגיד שאומרים לך, אם אתה מת מחר, זה מבטל לך את הרצון להרגיש טוב? נגיד, לא. זאת אומרת, כי אתה באמת רוצה להרגיש טוב, לדוגמה. כי להרגיש טוב זה כאילו בשביל עכשיו. אני עכשיו רוצה להרגיש טוב, גם אני מת מחר, אני אדם רוצה להרגיש טוב ביום האחרון. לעומת זאת, יש הרבה רצונות, זאת אומרת, אם הייתי מת מחר, לא אכפת לי מהרצון הזה והזה. עכשיו, זה עוזר לבן אדם לגלות מה הוא יותר רוצה, או מה הוא באמת רוצה. עכשיו, אם ניקח את זה לקצה האחרון, אם נגיד שואלים אותך, ואם אתה מת בעוד רגע, מה אז אתה רוצה? אז מה בן אדם יגיד? אני אומר לך, אם אתה מת מחר, כבר מתבטלים הרבה רצונות. אני אומר לך, ואם אתה מת בעוד רגע, מה אז אתה רוצה? כבר כמעט לא נשאר לך שום רצון. נגיד, אומרים, מה היית רוצה להרגיש ברגע האחרון שלכם? נגיד, עכשיו יש לך רגע אחרון, מה אתה רוצה להרגיש בו? מה אתה רוצה לעשות ברגע האחרון? הרבה פעמים אתה תגיד, יפה, למה את אומרת שאתה רוצה לעשן סיגריה? כי מבחינתך לעשן סיגריה זה להיות רגועה. תן לי פעם אחת להיות רגועה. יפה, עכשיו. זה הסיבה. מבחינתך לעשן סיגריה זה להיות רגועה. הבנת? זאת אומרת, אם את רוצה להפסיק לעשן, ואם לא תלמדי, נמשיך את השם. עכשיו בוא נמשיך. עכשיו אם אומרים לך... מה היית רוצה ברגע האחרון של החיים?
רוב ככל הרצונות כבר נעלמים, היית אומר, עד כמעט לא משנה. אבל עדיין היית אומר, כן, אבל אני רוצה שהמציאות תהיה כרצוני. לא אכפת לי לך שאני רוצה לחוות שהמציאות כרצוני, נגיד. זה כבר הופך להיות יותר מופשט. ואם אומרים לך, בוא תדמיין, לא שאתה מת בעוד, לא שאתה מת בעוד שבוע, לא שאתה מת בעוד יום, לא שאתה מת בעוד רגע, לא שאתה נעלם בעוד רגע, בוא תדמיין, נגיד, אם אני נגיד אמחק לך את הזיכרון, נגיד, זאת אומרת, אם נגיד אני מוחק לבן אדם את כל הזיכרון, ומוחק לו את תחושת העתיד, ואומרים לו, מה, אז לא יצויר שהייתי מוחק לך את כל הזיכרון, ומוחק לך את כל תחושת העתיד, מה היית רוצה אז? תשובה, לא היית רוצה כלום. יפה. שזה אומר שמה שאתה באמת רוצה זה כלום. אני מסביר עוד פעם. אם אני אומר לך, לא יצויר שאתה הולך לחיות עוד 10,000 שנה בכדור הארץ. מה אתה רוצה? עכשיו זה כבר פרספקטיבה אחרת, אתה מתכנן את הזמן אחרי, מתכנן את... הכל מתכנן את זה אחרת. אם אני אומר לך, תקשיב, מוחק לך, אתה לא חי עוד 10,000, אתה חי עוד 100 שנה. אוקיי, אתה צריך לתכנן פחות זמן קדימה. אם אתה דתי, אתה צריך לתכנן גם מה יהיה אחרי המוות, בעיקרון. כן? עוד שחוד שגם אתה חילוני, אתה צריך לתכנן מה יהיה אחרי המוות, אבל זה כבר עניין אחר. בכל מקרה, אם נגיד אני מוחק לך את, נגיד שיש לו בעיה, נגיד תחושת עתיד קדימה, בתחושת עבר אחורה, ונגיד מתחיל לצמצם לו את העבר והעתיד, מתחיל לצמצם, אז גם הרצונות מתחילים להצטמצם, כי יש רצונות שהם בגלל דברים שקרו בעבר. נגיד אנחנו אומרים לו, למה אתה עושה את זה? בגלל שבילדות ככה וככה וככה. מה הילדות? עזוב אותך, תחיה היום, מה דבר בילדות? זאת אומרת, אם אני מוחק לך את הזיכרונות, נגיד שהיית נולד אתמול, כי שימו לב, השאלה, מה קורה אם היית מת מחר, ההפך שלה, המשלים שלה, במובן החיובי, זה מה קורה אם היית נולד אתמול. אם היית נולד אתמול, מה היית רוצה? היית אומר, עדיין הייתי רוצה לאכול נגיד. אבל אם היית נולד אתמול, היית רוצה להיות מפורסם? למה שאני רוצה להיות מפורסם? מה זה נותן לי? יפה, בדיוק. זאת אומרת שהרצון הזה הוא רצון שנוצר מאיזה משהו שהושרש בך, אבל זה לא אתה רוצה אותו, זה לא רצון שלך. נגיד אתה מת מחר, מה אתה רוצה? אני עדיין רוצה לאכול, אבל אני לא רוצה להיות מפורסם. יכול להיות שאולי תגיד כן, אבל זה בגלל העבר. זאת אומרת בעצם שהרצון הוא נוצר בגלל העבר, והרצון נוצר בגלל העתיד. הרצון נוצר בגלל העבר, והרצון נוצר בגלל העתיד. ואם אתה רוצה לדעת מה אתה באמת רוצה, אתה צריך לשאול את עצמך, אם היה פחות עבר ופחות עתיד, אם נגיד הייתי נולד לפני שנה, אמרו לי אתה מת בעוד שנה, מה אני רוצה? אז זה משנה לך את הפרספקטיבות. ואני אומר אותם איזה שאם אתה תצמצם את כל הזה, תגיד, אם לא הייתי זוכר שום דבר שקרה בעבר, ולא הייתי יודע שום דבר על משהו שיקרה בעתיד, לא הייתי יכול לחשוב על הרגע הבא, ולא הייתי יכול לחשוב על הרגע הזה. מה הייתי רוצה עכשיו? תשובה? כלום. זאת אומרת, אפילו להגיד אני רוצה להרגיש טוב, אני רוצה שמצאו אותי כרצוני, גם זה לא קיים. כי ברגע אחד, אין טוב ורע. הרי טוב ורע זה צריך שניים, צריך טוב רע, לזכור משהו, להגיד אני רוצה את זה, לא רוצה את זה. זה עוד דרך להתקרב, לגלות שאתה לא רוצה כלום. שאתה באמת לא רוצה כלום, הפעם. בהנחה שיש לך כבר זיכרון וזה וזה וזה, אתה חי לפי העבר, לפי העתיד. אבל אם אתה רוצה לראות שאתה באמת לא רוצה כלום, אז תעשה את התרגיל הזה, תגיד לעצמך, אם הייתי מת מחר, מה הייתי רוצה? או אם הייתי נולד אתמול, מה הייתי רוצה? כי כשאתה שואל את עצמך אם הייתי נולד אתמול, מה הייתי רוצה, זה כאילו מה אני רוצה, לא מה אמרו לי שאני צריך לרצות. הרי אתה רוצה את מה שאמרו לך שאתה צריך לרצות, אבל מה אתה רוצה? עכשיו, אם אתה מתבונן בזה, אתה באמת רואה, אתה אומר, מה, אני לא רוצה כלום בכלל. לא במובן הרע של לא רוצה כלום, במובן של אני לא רוצה כלום. עכשיו בסדר, יש רצונות באים מפה, באים משם, אני אבל לא רוצה כלום. ואיך עושים את זה? עוד פעם, על ידי שאתה מצמצם את העבר. אתה לא רוצה כלום בבסיס, ועדיין כשאתה פה, אתה כאילו מתנהל איזשהו. כי אתה לא באמת חי בלי זיכרון, ואתה לא באמת חי בלי תחושת עתיד. יש לך זיכרונות, ויש לך מחשבות על העתיד, אתה יכול לדמיין מה יהיה בעוד 100 שנה, ואתה יכול לדמיין מה לפני 100 שנה. לא, אני אומר שאתה אפילו יודע שבסופו של דבר אתה לא רוצה כלום, אבל אתה לא רוצה כלום שלך, אתה עדיין מתנהל פה בעצרות של העולם. אתה עדיין צריך איכשהו לאכול, או איכשהו... לא, המילה צריך לא נכונה. אתה לא צריך. אתה עדיין, כדי להיות פעיל, כדי להיות קיים פה, אתה עושה מספר דברים מינימליים. אבל כדי זה כבר רצון. אם אין לך את הרצון הזה, אתה גם לא צריך את זה. אתה יודע למה דרך אגב אבנים לא עושות הרבה פעולות? אין להם זיכרון, אין להם תחושת עתיד, לכן אין להם רצון.
דרך אגב, נגיד בעלי חיים לדוגמה, גם כן יחסית יש להם פחות רצונות. למה? יש להם פחות זיכרון ופחות תחושת עתיד. ויותר תחושת עתיד, ככה יש לו יותר רצונות, כי הרצונות הם שקלול של כל מיני סיפורים. אלא אם כן, ועכשיו נביא את ההיפוך המוחלט. מה ההיפוך המוחלט? מה ההיפוך? מה ההפך של כל מה שאמרתי? אוקיי, הסתכלו. מה אמרתי? אם אתה רוצה לדעת מה אתה רוצה, תשאל את עצמך, אם הייתי מת מחר, מה הייתי רוצה? אם הייתי מת מחר, מה הייתי רוצה? אם הייתי נולד אתמול, מה הייתי רוצה? מה ההפך של זה? הסתכלו. אם אומרים לי שאני מת בעוד 100 מיליון שנה, מה הייתי רוצה? גם כן, לא נכון, גם כן הרצונות שלך נחלשים. זאת אומרת, אם יש לי עוד 100 מיליון שנה, מה הלחץ? מה זה משנה ככה או ככה? יש לי כבר כל כך הרבה זמן קדימה. מה, עכשיו רק לסוגיות ילדים נשאר... תן דוגמה, אפילו נגיד לאכול, אפילו נגיד לאכול, דוגמה. אפילו לאכול, אז למה אתה רוצה לאכול? אתה פחד שתמות. אבל אם אומרך, לא, אתה 100%, לא משנה מה יקרה, אתה חי עוד 100 מיליון שנה. אתה אומר, בסדר, לא נחוץ, אז אני יכול, פה, שם. אתה אומר, מה, הרי חולה אני לא יכול, הרי למות אני לא אמות, כי הבטיחו לי חיים, אז מה הלחץ? זאת אומרת, עכשיו, לא יצויר שאומרים לך, נגיד, אם היית נולד לא לפני 50 שנה, היית נולד לפני 10,000 שנה. עכשיו, תעשה שקלול של כל ניסיון החיים שלך ב-10,000 שנה האחרונות. מה אתה רוצה? עוד פעם כך פרספקטיבה אחרת, זה פחות משנה. עכשיו, אם היו אומרים לך, עכשיו, שימו לב, אם אנחנו מצמצאים את הזמן, את העבר ואת העתיד, הרצון נעלם, אבל גם אם מגדילים את זה לאין סוף, אם אומרים לך, אם יש לך זיכרון, אבל תזכור מה היה לפני התחלת הזמן, או תחשוב, תדמיין בראש שלך מה יהיה בסוף הזמן, גם שני הדברים האלה מנטרלים את הרצון. אם אתה תחשוב מה התכלית הסופית של כל האירועים בעולם, או מה המטרה הראשונה של כל האירועים בעולם, גם זה נטרל לך את הרצון. יש שתי דרכים לנטרל את הרצון. אחד, על זה שאתה מוחק את העבר ומוחק את העתיד, ואז אין רצון. אני לא רוצה לחשוב על מחר, לא רוצה לחשוב על אתמול. מה אני רוצה היום? וואלה, אין בעיה. אם אתה נקרא, לחיות את הרגע, לצורך העניין, כוחו של הרגע, לחיות את הרגע, אבל מצד שני, אם אתה תעשה את אותה מידה, אתה גם לא תעשה כלום. אבל בעיקרון, אם אתה אומר, אני לא רוצה לחשוב מה יהיה מחר, לא יודע מה מחר, אין לי מושג מה מחר, מחר לא קיים, מחר אני אחשוב על מחר. ואז אתה מתרגל את זה יותר, אתה אומר, אני לא רוצה לחשוב על שעה הבאה. עכשיו, מה השעה עכשיו? לא יודע מה שעה הבאה, שעה הבאה אני אדבר שעה הבאה. לא רוצה לחשוב על שעה הבאה, אני חושב לטווח של שעה קדימה. כל כך הרבה בעיות נפתרות, שזה חבל על הזמן. אם אני אומר, אני חושב רק טווח של שעה אחורה. לא רוצה לפעול לפי מה שרציתי לפני 5 שעות, לפי... בשעה האחרונה, עכשיו, בשעה האחרונה זה היה חסר לי, רציתי את זה. אמרתי, מה היה קודם? הרצונות שלך התחילו להיעלם. אם תצמצם את זה, תגיע למצב, אוקיי, אני לא אכפת לי מה לפני רגע, לא אכפת לי מה יבוא עוד רגע, אז מה אני רוצה עכשיו? כלום, לא משנה לי בכלל. עכשיו, יש את ההפך המוחלט של זה, שזה מובא ברבי נחמן, בסיפור על הקבצנים, על הקבצן העיוור שהיה לו זיכרון, שהוא אמר, אני זוכר מה שהיה לפני שהיה, שזה הזיכרון הראשון. אז רבי נחמן מחזיר לו? לא, זה לא מחזיר לו, כי רבי נחמן אמר את זה על עצמו בכלל. הוא היה זה שזכר את הזיכרון הראשון. הוא אמר, אני הכי זקן, ואני עוד לא נולדתי. עוד אין לי הוויה. אני כאילו זוכר מה הייתי לפני שהייתי, ולכן אני תמיד קיים, ולכן אין התחלה ואין סוף, ולכן זה גם כן לא משנה שום דבר. אם היו אומרים לך, לא משנה מה יקרה, אתה קיים לנצח. אתה בכל מקרה קיים לנצח, אתה בכל מקרה תעבור את כל האירועים האפשריים. אז מה אכפת לך מה יהיה ברגע? ובכל מקרה אתה צריך לעבור את זה מתישהו נגיד. שזה גם כן שכל מסוים. אם בן אדם היה בטוח ב-100%, שלא משנה מה יקרה, ברצף של הזמן והמקום הוא בכל מקרה יעבור הכל. בכל מקרה מתישהו אני ברצף הזמן, אני צריך לעבור את זה. אני אעבור את זה עכשיו, אני אעבור את זה מחר, אי אפשר בכל מקרה להתחמק מזה. זה לא אותו אני. אבל זה עניין אחר. ואתה אומר, זה לא אותו אני, אבל זה בגלל שאתה שכחת מי אתה. אם היית מבין מי אתה, היית מבין שאתה עצמך, זה צריך לעבור הכל בכל מקרה. אתה לא יכול להתחמק מזה. אם אתה תגיע... אבל זה נושא אחר. אבל זה נושא אחר. אני אסביר את זה עוד מעט. זה נושא אחר. זה נושא אחר. לדבר עליו בנפרד. אבל אני אומר עוד פעם, לגבי הנושא של הרצון. אם אתה מוחק את הזיכרון של מה שהיה, או את המחשבות על העתיד, הרצון שלך ייחלש. ויש גם את התהליך ההפוך. אם אתה תגדיל את הזיכרון שלך, או תגדיל את תחושת העתיד, גם הזיכרון ייחלש. עכשיו, איך מגדילים את תחושת העתיד? איך מגדילים את תחושת... איך מחזקים את הזיכרון? איך זוכרים מה היה לפני 1,000 שנה?
איך חושבים על מה יהיה בעוד 2,000 שנה? איך עושים לזה? תשובה. הרי דרך שאתה שואל למה אני רוצה את זה, או אני שואל מה יצא לי מזה. לשאול מה יצא לי מזה, זה בעצם ללכת קדימה בציר הזמן. לשאול למה אני רוצה את זה, בעצם ללכת אחורה. למה אני רוצה את זה? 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 אתה כאילו חוזר לנקודת ההתחלה, ושם, וואלה, זה לא משנה. או, מה יצא לי מזה? ומה יצא לי מזה? מה יצא לי מזה? מה יצא לי מזה? אתה בעצם ללכת לנקודה האחרונה, וגם זה לא משנה. מה אתה הבנת? עכשיו, המשפט האחרון שלך, כאילו, לקחת את הדבר הגדול הזה, שאמרת מה אני זוכר את ה... מה הזיכרון הראשון שלי, או מה, מה העתיד הרחוק שלי, והכנסת לי את זה לפרקטיקה הפשוטה של אם אני שואל למה ולמה, אני מגיע לראשון, אם אני שואל מה יוצא לי מזה, אני אגיע לאחרון. ותחשוב בהיגיון שלי, שואל מה יוצא לי מזה, זה כמו לשאול למה. זה אותו דבר בעצם, רק בצורה הפוכה. לשאול מה יצא לי מזה, זה כמו לשאול למה אני רוצה את זה. כמו מה התוצאה, זה כמו לשאול מה הסיבה. אני לא חושב, כאילו שאתה אומר למה... מי זה אתה? אני, כשאני שואל משהו, מה יצא לי מזה? כן. אז אני לא יכול לחשוב... אתה בעצם חושב למה אני רוצה את זה. לא, אני לא חושב יותר מנגיד 70-80 שנה, כאילו... לא, אז תתחיל לחשוב... אז תתחיל לחשוב קדימה, היה אחד שאמר, מה יצא לי מזה? שאז אני אהיה בגן עדן. ומה יצא לי מזה שאני אהיה בגן עדן? הוא לא חשב קדימה, אני חושב עוד שלושה מהלכים קדימה, אבל וואלה, לא צריך, אני כבר לא צריך את זה גם כן, קיבלתי פטור. יש אנשים שהם חיים חיי הבל, מה זה אומר חיי הבל? חושבים רק על היומיים הקרובים, יש לעומת זאת אנשים, שאומרים, אכול ושתו מחר נמות, ויש אנשים אומרים, לא, אכול ושתו, אל תאכל ושתו מחר נמות, כי יש גן עדן. אבל גם אין לך חושבים בקטן, עכשיו בגדול, ומה יהיה בגן עדן, מה יהיה אחרי? מה יצא לי מזה שאני ככה וככה וככה? מה זה מחויב? כאילו איך אתה מחויב שזה טוב? אם אתה עושה פה, תקבל את זה שם. מה יצא לי מזה שזה שם? אבל זה כבר בעיה, אתה חושב שצריך לצאת לך משהו. יש משהו ש... אבל אם לא צריך לצאת לך מה? אבל אם לא צריך לצאת לך כלום, אז אתה כבר משוחרר עכשיו. אתם הבנתם את המהלך? אם אין עבר ואין עתיד, אין רצון. אם יש אין סוף עבר ואין סוף עתיד, גם כן אין רצון. עכשיו, שאלה, אם אין עבר... למה אני צריך לחכות את העתיד? הרי העתיד זה בגבוה של העבר. לא מבין לי שום זיכרון מעבר. ולכן כמו שיש ספר שנקרא כוחו של הרגע הזה, וכמו שיש תורה שאומרת לחיות את הרגע הזה, יש תורה הפוכה שאומרת כוחו של הרגע הקודם. יש ספר כזה, כוחו של הרגע הקודם וגם כוחו של הרגע הבא. למה? מה כתוב בספר כוחו של הרגע הזה? זה לא כל כך משנה מה כתוב, אבל בדימוי. אם תחשוב רק על הרגע הזה, לא יהיה לך שום חיסרון. לא בדיוק כתוב את זה שם, אבל נניח. עכשיו, אותו דבר יש בכוחו של הרגע הקודם. אם כל הזמן תחשוב מה הקודם, מה הקודם, מה הקודם, גם תראה שם שוב חיסרון, כי קודם, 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 לא חסר כלום. ויש גם כוחו של הרגע הבא, אם כל הזמן תחשוב מה יצא לי מזה, מה זה יצא לי מזה, מה זה משנה, מה זה משנה, מה זה משנה, גם לא יקרה כלום. יש עוד ספר, מה שחשוב, כוחו של מה שתרצה. לא חייב, אבל לא, אבל המכנה המשותף של שלושת הספרים זה כוחו של הקיצוני. למה אם תלך רק על הרגע הזה לא יהיה חיסרון, אם תלך רק על הרגע הקודם או רק על הרגע הבא, לא יהיה חיסרון. אבל אם אתה חושב אחורה ולא חושב מספיק אחורה, לא חושב קדימה ולא מספיק קדימה, לא חושב על הרגע הזה ולא מספיק, אז נוצר כל המשחק. זה לא משנה אם תחליט לא אכפת לי יותר מה יהיה ברגע הבא, או לא אכפת לי מה ברגע הקודם. או שתחליט את ההפך, אני מוכן לחשוב על הרגע הקודם בתנאי שאני גם רוצה לדעת מה לפניו. זאת אומרת, אני כזה דבר, אתה אומר כזה דבר, אני לא מוכן יותר לדאוג לבעות של האתמול, אלא אם כן אני מבין מה היה לפניהם. נגיד מישהו אומר לך, לך תעשה פעולה. אתה אומר, למה שאני אעשה את הפעולה? הוא אומר לך, בשביל מחר. אתה אומר, תראה, אני לא מוכן להיות מוטרד למה שיהיה מחר. אז הוא אומר לך, מה זאת אומרת לא אכפת לך מה שיהיה מחר? אתה אומר, תקשיב, אין לי בעיה להיות מוטרד למה שיהיה מחר, בתנאי שאני אבין מה יהיה מחרתיים. אני לא מוכן לחשוב על מחר אם אני לא מבין מה יצא מזה אחר כך. כי איפה פה הקט שאומרים לך, תחשוב על מחר, אבל אל תחשוב מה יהיה מחרתיים. לא, אין בעיה, אני אחשוב על מחר, אבל אני רוצה לדעת מה יצא מזה בסוף. אם אתה תלך לסוף, אז זה גם כן לא משנה כלום. בוא נגיד שמישהו אומר לך, תעשה בשביל אתמול. מה, אתה לא רואה את מה היה אתמול? תעשה. אין בעיה, אבל אני רוצה להבין מה היה לפני אתמול. אז גם כן אין משמעות לאתמול. כמו נגיד, אומרים לך, תשמור על המסורת, נניח. אוקיי, אבל מסורת זה משהו שהתחיל מתישהו. נגיד שאומרים לך, תשמור על המסורת, אבל מסורת זה משהו שהתחיל מתישהו. למה תשמור על מסורת של 3,000 שנה? למה שלא תשמור על מסורת של 5,000 שנה, לפני 5,000 שנה? הם לא האמינו בזה. אולי תשמור על המסורת של ילד שהוא לפני המסורת. הרי מה זה מסורת? זה אומר מישהו מתי שהוא התחיל משהו, ואתה אומר, אוקיי, פה זה נקודת התחלה, אני צריך לשמור על המסורת הזאת. אבל רגע, הוא התחיל את המסורת, נכון, ולפניו היה עוד מישהו אחר.
אולי צריך לשמור על המסורת של הוא שהיה לפניו. אולי צריך לשמור על המסורת שהוא היה לפני שניהם. הרי ואם אתה תלך אחורה, אתה גם כן תראה, לא צריך לשמור על שום מסורת, כי אין שום משנה, זה לא משנה בכלל. אני מסביר עוד פעם, נגיד שהמוח שלך אומר לך, תקשיב, מה, לא אכפת לך מה יהיה מחר? אתה אומר, תקשיב, אני מאוד אכפת לי מה יהיה מחר, ולכן אני רוצה להבין גם מה יהיה מחרתיים. אני אומר לך, עזוב אותך, מה זה משנה לך מה יקרה בסוף? אה, באמת, אז מה משנה מה יקרה בעוד רגע? אה, כמו שאלה שאומרים, אל תהיה בסוף. אני מסביר עוד פעם, בא אליך המוח שלך, אומר לך, אדוני, לך תעבוד. למה לעבוד? אומר לך, כדי שיהיה לך מה לאכול, אתה אומר לו, אבל אני לא רעב. אני יכול שעכשיו אתה לא רעב, אבל מחר אתה תהיה רעב. אתה אומר לו, אבל גם יש לי כסף גם לאכול מחר. אני אומר לך, נכון, מה עם מחרתיים? יש גם כסף למחרתיים. מה עם בעוד שלוש שנים? מה תאכל בעוד שלוש שנים? עכשיו, אתה אומר לו, אבל זה לא אני, זה מישהו אחר בעוד שלוש שנים. מה, אני, זה, הוא רק נראה כמוני, אומר, אבל זה לא אני. וחמאס אומר, זה לא אתה, זה אתה. אתה אומר לו, באמת, מה, אני צריך להיות מוטרד במה שאני אהיה בעוד שלוש שנים? אז אולי, אז, אוקיי, ומה יאכל להוא בעוד אלף שנה? אני אומר, לא, אבל זה כבר לא אתה, למה זה לא אני? מה שונה האני של עוד אלף שנה מהאני של עוד שלוש שנים? מה שונה? אתה עכשיו בגלל, תיקח את החומר הזה, שים אותו בקרקע, באדמה, מת. נוצר ממנו משהו חדש, נכון? והחדש הוא שייווצר, מה הוא יוכל? ומה הוא בעוד 10,000? מה, תדע גם להוא. אתה אומר, לא, אבל זה כבר לא אני. מי יחליט? ומי יחליט שהוא שבעוד שלוש שנים זה אני? וברור שזה, זה כבר לא אני. מי יחליט את זה? זה... אז תגיד, לא, אבל זה גוף אחר. באמת זה גוף אחר. אבל אם גוף אחר, גם עכשיו הגוף שלך, עכשיו הגוף שלך בעוד 10 שנים זה גוף אחר. כשהיית ילד, היית מוטרד מה שתהיה מבוגר, כן, זה אותו גוף, גם לא אותו גוף, למה אתה מוטרד? ואז שימו לב, מסביר עוד פעם, המוח אומר לך, תבדוק מה יהיה מחר. תהיה מוטרד מה שיהיה מחר. ואז אתה אומר לו, אין בעיה, אבל אני רוצה לדעת, אם אני כבר מתאמן שיהיה מחר, אני צריך לדעת שיש פתרון גם למחרתיים, גם לעוד 1,000 שנה. מה יהיה בעוד 1,000 שנה? מה יהיה בעוד 2,000? מה יהיה בעוד 10,000? מה יהיה? הוא אומר לך, לא, זה לא אתה, זה לא אתה, אל תהיה מוטרד, זה לא אתה, זה אני אחר שלך, זה לא אתה. אבל הוא עושה, גם אני בעוד רגע, זה אני אחר שלי. אותו דבר על הזיכרון. הזיכרון אומר לך, תקשיב, אתה יודע, אתה רוצה ככה וככה, לא, מה, אני רוצה את זה? אומר לך, כי אם אתה בודק רק את הרגע, אז אתה לא רוצה בכלל. הוא אומר לך, מה, אתה לא זוכר שרצית קודם? אומר, אבל זה לא אני רציתי, זה מישהו אחר רצה. הוא אומר לך, מה זאת אומרת, זה מישהו אחר רצה, זה אתה רצית. אני אומר, באמת, מה, ההוא קודם שהיה נראה כמוני, מה שהוא רצה זה אני רציתי? אני אומר, כן, אתה רצית. אני אומר, באמת, והוא שלפניו מה רצה? אז בוא נלך עוד אחורה. ואני, ומה אני שלפניו רצה? ומה אני שלפניו רצה? אז שאתה מגיע למקום שאתה גם לא רצית כלום. אז אני אתן לך דוגמה, אני אומר לך, טוב, כשנולדתי, מה רציתי? לא רציתי כלום. אז מי החליט שמה שרציתי אתמול זה יותר אני רציתי מאשר מה שרציתי כשנולדתי? אלא מה הוא אומר לך, מה המוח אומר, תקשיב, שנולדת זה לא היית אתה, זה שלא רצית כלום זה לא אתה, ההוא שרצה זה כן אתה. אתה אומר, מה ההבדל בין אני שלפני דקה? הוא אומר לך, שם אני לא הבנתי, פה אתה... אז אם לא הבנתי, מי אמר שמה שאני מבין עכשיו זה נכון? ויש בזה משהו שכאילו לא היה אתה שרצית. בסדר, אז זאת אומרת שאני באתי מה, לא רציתי. אז למה אתה מחליט להזדהות עם זה ולא עם זה? מי החליט? למה אתה מחליט במוח, תקשיב, מה שרציתי אתמול זה אני רציתי. מה שרציתי כשנולדתי זה לא אני רציתי. מה ההבדל? יכול, כי הוא אחד תלוי ברצון. אז המוח שלך, אוקיי, שהיית בן שנה רצית במבה נניח. אוקיי, אז לך, תשיג במבה. לא, אבל זה כבר, אני לא רוצה את זה עכשיו. אז אתה אומרת, אבל אתה רצית במבה. לא, אבל אני לא רוצה, אבל לא חייב לרצות מה שרציתי אתמול, באמת. אז אני גם לא חייב לרצות את מה שרציתי אתמול. אם אני לא חייב לרצות את מה שרציתי שהייתי לפני 30 שנה, אני גם לא חייב עכשיו לרצות מה שרציתי ברגע הקודם. זאת אומרת שאתה לא חייב לרצות כלום, כי כל הרצונות שלך הם מהרגע הקודם, אם אתה מתחיל עכשיו...